רפי בשוני כשהיא מתרגשת קצת יותר מהרגיל. במפלס הנצנוצים היא לגמרי מוכנה לכבוש את ברודווי. בסמלת פייטים זהובה קטנה היא כבר רגל וחצי בתפקיד רוקסי הארט. It is such a special night and you are such a great audience. באתי עם הסמלה, הגזמתי לגמרי עם הסמלה היום, אמרתי אני הולכת כאילו להיכנס לסרט אחר וקצת נצנוצים בזה. ומזכיר לי קצת את פעם. That jazz. אתם יודעים, עמדתי כאילו מול המראה ואמרתי, מה את חושבת לעצמה? כאילו אמרתי, שירי תיכנסי לדמות. בכל זאת, את הולכת לעמוד על במה בברודווי עוד שנייה. תתני לעצמך את הקרדיט, תפרגני לעצמך. שירי יוצאת לניו יורק בחודש הבא כבר, לשחק, לשיר ולרקוד בתפקיד הראשי במחזמר שיקגו, זה שרנה זלווגר הייתה מועמדת עליו לאוסקר בסרט המפורסם. מדובר במותג עצום, מיוזיקל שרץ בהצלחה כבר יותר משני עשורים וזכה בפרסי טוני וגרמי. מפעם לפעם צריך להחליף, הכוכבות לוקחות חופשות ארוכות. מקורבת להפקה ראתה את שירי בתפקיד אביטה בארץ והודיע להם שהמחליפה נמצאה. מה דעתי לשחק בשיקגו? בתפקיד רוקסי? בברודווי? בניו יורק. אז אמרתי לו, טוב, אתה יודע, נפנפתי אותו כזה, אמרתי אותו. פתאום התחיל באמת להיות אמיתי, והזמנתי טיסה, וטסתי לשם, ועשיתי אודישן. וזהו, קיבלתי תשובה חיובית, וזהו. מאז שקיבלה את ההודעה, היא עושה חזרות בכל מקום אפשרי, גם כשהיא לוקחת את הילד ליום הולדת אצל חברים. המשפחה, הבעל יוני והילדים איתי בן 5 ואילי בן שנה יעשו איתה את הדרך וישו איתה בניו יורק. אז בעיקרון אנחנו נוסעים כולנו, כל המשפחה. דירה עכשיו סגרתי, מטפלת סגרתי, ויוני מקריב. מנה זה אינטנסיבי מאוד, זה 8 הצגות בשבוע. אני לא יודעת. את שאלה נהדרת, אני לא יודעת אם אני מוכנה. את שירי הארס שהילדים רגילים לשמוע, היא תמשיך לשיר להם גם שם, בעברית, כמו שהיא מדגימה לקהל. אין לנו איביזה, אין הרבה בוויזה, אבל יש את הבריזה של אילת והכינרת. אז אם אתה מרגיש שלך, שירי נוסעת לחזרות, ואז בתור התחלה חודש של הופעות מאומצות, ברודווי רק הפתח לתפקיד בעוד הפקות רשמיות של שיקגו בכל העולם. על האנגלית והדיקציה היא עובדת כבר עם מורה פרטית, קיבלה עליה המלצות ממישהי אחרת שכבר כבשה את העולם. אני עובדת עם מורה למשחק באנגלית, דיאנה אולי ארצ'יק, שהיא מורה מדהימה והיא גם שחקנית מדהימה. והיא עבדה עם גל אגב, וגל המליצה לי עליה. כמובן שגל פרצה את הוליווד ואז כזה הכל נראה אפשרי, אבל עדיין ברודווי זה לא היה מקום שהוא כזה בהישג יד. ואני חלמתי כאילו דברים אחרים, לא חלמתי ספציפית על ברודווי. שהיא מוכנה לרגע הזה כל חייה, זה לא ממש משנה, אנגלית, עברית, כאן או שם, זה די דומה. לכוכבים יש את אותה הזדקקות לאהבת הקהל. כמובן, תמיד הופעות כאלה הן יותר מרגשות ומיוחדות, אבל תודה, גם אני אוהבת אותך. וואי, זה עושה לי לבכות פתאום, זה הזוי. שנייה, סליחה. אבא ואימא שלה לצידה הערב מאמינים ודוחפים קדימה מאז האודישן ההוא בכוכב נולד שהתחיל את הכל לפני 15 שנה. יאללה, מה אתה בת שרה? שרוחות קרות יסערו בחוץ, אשלח בך, יש חמה. אחי, ידעתי שזה יגיע יום אחד, אבל לא ידעת באיזה צורה. אמרתי, זה יגיע, ברוך השם. ושירי מחזירה לאימא שלה אהבה מול הקהל. את השיר הזה אני רוצה להקדיש לאימא שלי שנמצאת כאן היום. אם תעמרי וחייתי, דמוי לי פיק יממה.
נפגשים בניו יורק? הלוואי. כן. יתח. כרטיסים על מי? זהו, אין, הם לא נותנים כרטיסים, הם לא משחררים. לא, אין הזמנות, זה לא כמו בארץ. לא, לא שכונה, נשמע. אז כן, את רוצה להגיד לכל הקרובים שלא יתקשרו אליך כשמגיעים בחגים או... להורים שלי, לא, לא, לא שריינתי כלום.